אני החלטתי להירשם למעגל מלכות, והופיע לי יום אחד בפיד הפרסום הזה, שהייתי במקום די נמוך, תקוע. החלטה ככה ללכת על זה ולהירשם, כאילו מעל הדעת, כי לא היה לי הרבה כסף ולא היה לי הרבה זמן פנוי. זה היה מין כזה בחירה בעצמי, בחירה בחיים. בעצם כבר מהמפגש הראשון אני הרגשתי איך שהתנועה של החיים מתחילה להגיע, למרות שהייתי במקום נמוך כזה, ואיך ההשראה וההשפעה של אנשים שמסביבי כאילו מעוררת אותי ומראה לי שזה אפשרי. המון תנועה גם פיזית וגם מנטלית ורגשית כאילו שקורית בתוך מעגל כזה של נשים שיש בו המון המון ריפוי, עם ההנחיה באמת והכלים שדינה נותנת, שהם מאוד פרקטיים ומאוד ככה מורידים את זה לתכלס. יש הרבה רעיונות גדולים ויש הרבה דיבורים גדולים, ואני כאילו תמיד חיפשתי את איך להביא את זה לביצוע בעצם. החלטתי ללכת על עוד חצי שנה בעצם, להמשיך לשנה שלמה, כי זה ככה היה תהליך שהרגשתי שצריך להמשיך. להמשיך לקבל את התמיכה מהאנשים, ולהמשיך לראות אותי מממשת את החזון, ואני ממש מרגישה שעכשיו אני במקום שחי את זה. אני הולכת את הדרך שלי, אולי פעם ראשונה בחיים באמת את הדרך שלי. זה מקום שמאפשר גם התפתחות, גם להרפות, גם לתמוך, בסביבה מאוד מאוד בטוחה ומעצימה. ואני ממש ממליצה לכם להצטרף.